תדמיינו כיתה שבה אף תלמיד לא משתעמם, כיתה שבה כל שאלה היא אתגר וכל הצלחה היא חגיגה. תכירו את וייגראונד, המערכת שהופכת את הלמידה למשחק. אז איזו בעיה אנחנו פותרים? שעמום וחוסר מעורבות. התלמידים מוצפים בגירויים, ולמורים קשה לעקוב אחרי ההתקדמות של כל תלמיד בזמן אמת. בנוסף, יצירת חומרים אינטראקטיביים שואבת מהמורים המון זמן יקר. הפתרון הוא למידה משחקית ואינטראקטיבית. בואו נראה איך זה קורה באתר. במקום להתחיל מאפס, אני ניגשתי לספרייה האישית שלי ופתחתי מצגת שכבר שודרגה לחידון באמצעות כלי ה-AI של האתר עצמו. בלחיצת כפתור משתף את הקוד עם התלמידים. בזמן אמת, התלמידים עונים על שאלות מהנייד שלהם. הנה למשל, שאלה על משוואת הישר. התלמיד מיד מקבל פידבק, ואני המורה לא צריך לנחש יותר. אני מקבל לכאן, בסוף השיעור, דוח ביצועים מפורט שמראה בדיוק מי צדק, מי טעה ואיפה צריך להתערב ולעזור. קהל היעד מחולק לשניים. הצד החינוכי, מורים ובתי ספר שמחפשים להעלות הישגים. מהצד השני, גם התלמידים. הפלטפורמה מוציאה אותם מעמדה פסיבית לאקטיבית. המשחקיות מורידה את חרדת המבחנים ומאפשרת לכל תלמיד לתרגל בביטחון ובקצב שלו, ואפילו נותנת להם האופציה שגם הם יבנו את החידונים שלהם. המודל העסקי מבוסס על ערך הדרגתי. ראשית, מודל פרימיום, שימוש בסיסי חינם למורים ושדרוג למנוי פרימיום. שנית, רישיונות ביזנס טו ביזנס לבתי ספר לגישה מוסדית. בנוסף, הכנסות מגישה לספריות תוכן וקורסים בלעדיים. הכל מונע נתונים, כשרואים שיפור בציונים, בתי ספר מחדשים מנוי. לסיכום, וייגראונד משתמשת בכלים של עולם הגיימינג כדי לשים את התלמיד במרכז הלמידה, וגם להחזיר את המוטיבציה לכיתה. מקווה שהיה מהנה, תודה רבה לכם.